שוב רצים במסדרון, נמנעים מעוד אסון, רק כדי להספיק לאסלה. השני! שום דבר לא יעזור, שוב אני בסוף התור, עשר החיות עוד עסקת חבילה. הרעה שנים, הרעה שנים, רוץ קפוץ תתכופף, ולא תמיד זה כיף. הרעה שנים, הרעה שנים, בין אחד עשר בנות, החיות הלא להיות. אני שמח שכולכם יושבים, כי יש לי חדשות נוראיות. רגע, למה אתם יושבים ככה? שכחנו איך אנחנו אומרים לשבת בעשה בלעדיך, אז התיישבנו על ספסל אחד. מה החדשות הנוראיות? אני יודע שזה נשמע מטורף, אבל לא הצלחתי לעבור לכיתה שלכם, ועכשיו מעבירים אותי לבית ספר בקנדה. קנדה? דוקטור לופז, אני צריך לקבוע פגישת חירום אחר הצהריים. אז תבטלי את העיסוי! אנחנו התפרקנו כשהיית בכיתה של בול הופנר, איך נשרוד אם תהיה במדינה אחרת? נהיה כמו חבורת קיפודים בלי הקיפוד הראשי. תאמינו לי חברים, זה רע. אי אפשר לומר שאתה אלרגי לקנדה או משהו כזה? הלוואי, המנהלת רמירז משכה בהרבה חוטים כדי להעביר אותי לשם, אין לי כל כך ברירה אלא לעבור לשם. לפחות נתראה בערב במשחקים השבועיים מחר? מישהו יכול להביא קינוח? אני לא מסוגל לבשל, אני גמור! בוקר טוב לי! ארבע בבוקר! שלא תאחר להם הראשון בבית הספר החדש! אבא, אי אפשר! מוקדם מדי! קדימה נוסעים לקנה! דה! בהצלחה, ילד! רגע, הדרכון שלך! וארוחת הבוקר! המותק, אם רק יכולתי, היי מותק, המותק! ברוך הבא לקנדה! קבל מאיתנו חליפת שלג וכובע צמר. כדאי לך ללבוש את זה. תודה, אבל אני מסודר! אל תדאג, אתה תהנה כאן! ברוך הבא לקנדה! זאת עונה שהיא ברכה, אז קדימה ללהסעה. ככה אנחנו עושים את זה כאן. תטעם צ'יפס בקטשופ, זה לא יקר, זה נהדר. רוחות הקור נושבות מאוד חזק ועושות את השיער חלק. אז אם רק תאהב. הרים רטבים המון חלב, ימים קרועים נעים בגב. זה מה שקורה, הכל על החשבון. שבור את הקרח כבר ובנה לעצמך חיים כאן בצפון. ברוך הבא לקנדה, אתה בקנדה. בפריזר חם יותר מכאן, האף קופה נזלת גם. קנדה, אתה בקנדה. טעם פה אוכל משקר, וצפה בטבע מתעורר. סירופ המייפל שלנו הוא אגדה, ברוך הבא לקנדה. כולם יוצאים לטיולים בלי שמש בפנים. חוטפי עצים והבונים הם בעצם די דומים. נראה לי שיש לנו נבחרת בייסבול, אבל זה לא סגור. קשה להתנהל כשבשלג אתה קבור. קשה לראות ברור. עוד שלג, אוי לא, אוי לא, אוי לא. ברוך הבא לקנדה. כן, קנדה. דלת, היי, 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 היי. טוב, לינקולן, נראה לי שתהיה מרוצה מאוד במייפלטון. אתה תתרגל לזה. בכל מקרה, המנהלת רמירז סיפרה לך על הפעם שבה היא הצילה את חיי? התחלתי להיחנק מזנב של בונה. היי, המנהל מרשל, נוכל להשתמש בזירת ההחלקה היום? חייבים להתאמן יותר לפני המשחק הגדול, כן, אה? כן, כמובן, המשחק הגדול. איך אפשר לשכוח אותו? כולם כאן חושבים על זה. אדיר, תודה, אין על מייפלטון! אז אני מבין שאוקי פופולרי כאן. אפשר לומר שכן. טוב, אני פשוט אומר את זה. בלי לינקולן אנחנו צריכים איש חדש או אישה חדשה עם תוכנית. אז מי זה יהיה? זה צריך להיות אני. קבלו את הקעקוע המופרע שבדיוק עשיתי. זק המלך. קעקועים יש לבשה. זה צריך להיות אני, כי אני יודע לרקוד. אני הכי מגניב. אני הכי מגניב. אני הכי מגניב. אני הכי מגניב.
היי, רגע, איך הצלחת להיכנס? מתברר שהחלון של חדר האוכל היה פתוח. אני לא זוכרת שלילדים האחרים היה כל כך קשה להיגמל מחיתולים. גם אני לא. כבר נגמרו לי כל הרעיונות. רק רגע, ליסה. הגאונה הזאת נגמלה מחיתולים בתוך שעה. אולי היא תעזור לנו. חייב לקחת את הגאונה הקטנה שלי. תודה, שרי. אבל מה עם הלימודים? אני חושבת שאשרוד גם אם לא אשחק בדבק. ואיזה קול החיה הזאת עושה? וואק, וואק, וואק. OMG, זה בטח שיעור קניות. אתם עושים קניות. אני כל כך מקבלת 100. המתנדבת החדשה פשוט נהדרת. היא ממש מדברת עם הילדים בגובה העיניים. היי, איך קומת הקאדי? עד עכשיו ממש טובה. נחמד שאפשר סוף סוף להירגע. היי, אני מאדי, הקאדי האישית שלך. תני לי לבדוק את זה. זאת זווית הרבה יותר טובה. ועכשיו, היית הולכת עם הדובי הזה. טוב, בואי נרגע ואני אצפה בכל תנועה שלך, סגור? תלמידים, תכירו את התלמיד החדש שלנו, לינקולן ראש. שלום. ברוך הבא, לינקולן. בדיוק הגעת לשיעור מתמטיקה. מגניב, אני אוציא את המחברת שלי. או, לא צריך את זה. אוקיי, תלמידים להתכונן. הנה לינקולן, תעמוד בשער. וואו, אני לא ממש יודע איך משחקים. אוקיי, ילדים, אם סיידי מכה בדיסקית של 160 גרם בעוצמה של 2,000 קילוגרם, כמה זמן יש ללינקולן להרים את היד כדי למנוע שער? שתי מיקרו שניות! נכון, סיידי, ויופי של מכה, ככה מבקיעים שער. רגע, איפה כולם? למה לאכול בקפיטריה כשאפשר לדוג דגים טריים לצהריים? הנה, תנסה בעצמך, וברוך הבא לקנדה, אה? הנה, הנה, יחדה! היי, דגתי אחד! אני מתחיל! להתגעגע! לגול אופנר! מה עם זה, גבר? מי שיעשה הכי הרבה שטיפות תמיכה יהיה איש החדש עם התוכנית. האתגר התקבל. והנה הם שוב רבים. יש לכם אישור להיות כאן? אולי עכשיו תחשבו פעמיים לפני שתעברו על הכללים. הרשו לי להציג את מר סירבוט. על ידי מעטב אחר חום גופה של לילי, מר סירבוט ידע בדיוק מתי צריכה לעשות ויכוון אותה לשירותים כדי שהיא תעשה מה שצריך. מר סירבוט מתייצב למשימה. היי, הוא באמת טוב, אני צריך לשירותים. בטח שאני זוכר יותר במשחקים שלנו, חבר, אל תדאג, אני אגיע. דיו, דיו! קק אווזים? עיכוב מוערך של 30 דקות! מה עכשיו? מצטערת, יש לנו כאן מצב קצת דביק. עגלת סירופ מייפל התנגשה במסעית פנקקים מהטוב. זה מה שנקרא מעקף טעים, אה? מצטער שפספסת את ערב המשחקים שלך, ילד. אבל קלייד הביא לך טארט שזיפים. מלוח. רואים שהוא בכה כשהוא הכין את זה. אני לא יודע מה לעשות, אבא. אני ממש מתגעגע לחברים שלי, וכל הקטע של בית הספר הקנדי הזה. מה? סליחה, בן, אני ניכרתי קצת. מאז שאיפו את לילי מהגן, אמא שלי, יש הרבה מאוד עבודה. האיפו? וואו, זה רעיון מעולה. האיש עם התוכנית חזר. או-או, אתה בטח תעיף אותי עכשיו מבית הספר, אה? להעיף אותך? אין מצב. אשתי אומרת שעשו לי לגדל גבות, והנה ההוכחה שזה אפשרי. קרב כדורי שלג, קדימה! אל תשכחו לחשב את הקשת המרבית של הזריקה! יאה! מרוצה,
חיילים באולם! רעיון מעולה, ניקולה! לילי, צריכה לשירותי... לא תודה! סכנה, סכנה! מרסיר, בבקשה! מחבב מערכת מרכזית, מחשיב. לא! בובי, אני חייבת להסתדר בקומה הזאת. זה אחד מהחדרים הפנויים האחרונים בקמפוס. מה כבר יכול להשתבש בקומת המלכודת, בייב? בייבי בו, זה סיוט. ממש שמחתי להגיע לפאווי, אבל אני מתחילה לחשוב שאני לא שייכת לכאן. בייב, אני לא רוצה להפריע לך, אבל... בייב... אני לא מסוגלת להיות פה! רגע, זה מושלם! סליחה, היי! היי, חבר! קלייד, כל החבר'ה על הקו. תגידו שלום, חברים! מה קרה? לינקולן, כולנו בכלכלת בית יחד. כן. טוב, אני צריך שתגיעו לקנדה. לבית הספר שלי יש משחק הוקי חשוב מאוד בקרוב, ואנחנו נצטרך לוודא שהמשחק הזה לא יתקיים. אם נצליח לעשות את זה, יעיפו אותי מכאן ואני אחזור בתוך שנייה. מי משגיח על הטיימר? זה בדרך כלל התפקיד של לינקולן. זהו זה, אנחנו באים לינקולן! לילי, תישאר בבית לתמיד. היי, הגענו למעבורת. אולי אנחנו לא כאלה גרועים כמו שנדמה לנו. אז, הקריא מי הכרטיסים? אף אחד לא קנה כרטיסים. זה התפקיד של לינקולן. טוב, נראה שלי צריך לעבור את הנהר הזה בשחייה. אבל המים פשוט קפואים. אז כדאי לנו להתכונן. אין כמו חמאה טריה שתשמור על חום הגוף. לילי, מותק, אנחנו צריכים לדבר. אנחנו יודעים שנגמלת מחיתולים. לילי, זה בסדר. אנחנו יודעים שללכת לגן זה שינוי גדול, אז אמא ואבא החליטו שאת יכולה להישאר. אם את לא מוכנה לעזוב, זה בסדר. יש לילי בבית לתמיד! אמא, אבא, אני לא מוכנה לעזוב את הבית שלנו! מה קורה? ידעתי שהיינו צריכים ללכת על האייל הגדול יותר. כבר הגענו. אני אבדוק ב-GPS. נראה לי שהוא כפו. צריך לתת לו איזה מכה. יופי! עכשיו אין לנו מפה. חבר'ה, יש לנו בעיות דחופות יותר. זה יטי! כולם להתרחק! אני מומחה בקרבות שלג! לינקולן! באת אלינו! כן, התחלתי לדאוג. הייתם אמורים להגיע לפני שעות. מה קרה? אל תשאל. ליאם, יש לך עוד חמאה אולי? השפם שלי קפה. לא! כמו שאתה רואה, אנחנו מתפרקים בלעדיך, חבר. מבין. צריך להפעיל את מבצע לבטל את משחק האוקי כדי שיעיפו אותי מכאן, כדי שהסיוט הקפוא הזה יסתיים, ואני אחשוב על שם קצר יותר למבצע. באופן מיידי. מייבשי שיער. אי אפשר לשחק קוקי בלי קרח. כן! תחזיר לי את זה!
בשם כל הפלנל, מה קורה כאן? או לא, המנהל מרשל ממש הלך עלינו. אתה מבין מה עשית? מצטער המנהל מרשל, נראה שאני עושה צרות מלעידה. אני לא שולט בזה. בכל מקרה, אני בטוח שתעיף אותי מבית הספר, אז אני אקח את הדברים שלי. לא, אתה ממש הצלת אותי. ברצינות? באתי לכאן כדי להמיס את הקרח בעצמי. יכולת להפעיל את המחממים. אבל מייבשי שיער הם גם בסדר. בינינו, אני לא רוצה שהמשחק הזה יתקיים. המאמן של הקבוצה היריבה הוא אחי הגדול, גורדי. ובכל שנה, בלי קשר לתוצאה הסופית, הוא עושה לי חתיכת וויג'י ענק. אבל המנהל מרשל? אין לך סיבה לדאגה. אני אסע באחריות מלאה לתעלול הזה. כדאי לכם להימלט, זה לברוח בקנדית. אני אודיע לכולם שהמשחק מבוטל. אולי אני אסע לפיירווי. 3 שעות לכל כיוון זה לא נורא כל כך, נכון? היה לקנדי שלנו גמור. אסור לנו לוותר, חבר'ה. למי יש עוד תוכנית? אני יודע. לינקולן, נשנה את השם שלך ונצבע לך את השיער. ההורים שלי עשו לי את זה 7 פעמים. בוא שנתחבא בלול שלי. בדיוק שמנו שם קש חדש. תראו, חבר'ה, ניסינו הכל. אולי צריך פשוט לקבל את המצב. לא נהיה יחד בחטיבת הביניים. אבל, חבר, איך נשרוד בדיוק? אין לנו ברירה. אתם תתרגלו לזה שאני לא אהיה רוב הזמן, ואני אנסה להסתגל לקנדה, יום אחרי יום. אה? רואים? אני כבר מתחיל להסתגל. תראה אחרי שגבר. כן, נראה לי. שמור על עצמך בצפון הלבן והקר. ולורי, אל תדאגי את. רגע, לורי? מה את עושה בבית? האמת היא שאני בדיוק הולכת. עזרת לי להבין כמה דברים. כלומר, אם תצליח להסתדר במדינה אחרת, אני אצליח להסתדר בפיירווי. תודה, לינק. אתה צריך עזרה, חבר? מה אתם עושים כאן, תגידו? טוב, חשבנו על מה שאמרת, ואתה צודק. נדאג שזה יסתדר. ונתחיל בהחלפת האוכל הבינלאומית הראשונה שלנו. תודה, חבר'ה. אין עליכם. לי יש חמאה. מה יש לכם? צינור המייפל כבר מוכן. האמת היא שאני לא רוצה היום מייפל. תודה, קצת נמאס לי מזה. למה כולם בוהים בנו? החנות שלי פתוחה שוב? לינקולן ראש, בהתאם לחוקי סירופ המייפל הקנדים, אתה מגורש מיד מקנדה. מצטער מאוד. 3 שנים? זו כל חטיבת הביניים. חבר'ה, אני חוזר הביתה. תחתוני המזל? יש. הג'ינס החדש? יש. החולצה הכי יפה? יש. הרבה השתנה במשך שבוע. טוב, אולי לא כל כך הרבה השתנה. בתיכון, בגן ציירנו, ישנו, שיחקנו. לצייר, טרמפולינה? היא הייתה כאילו ממש קופצנית. ממש אהבתי את המקום הזה. קדימה, בוא נזוז, בוא נזוז. אין לי מושג איך זה קרה, אבל אני זורם עם זה. גם אני. הבית סוף סוף יהיה. המפתחות אצלו! אני ממש גאה בך שהחלטת לחזור, בייב. תודה, בייבי בו. יש לי תחושה ממש טובה בנוגע לקומה הזאת. לא משנה מה היא תהיה. קומת מכשול המים. בואי נראה אם יש קומה אחרת. לא, הכל טוב. אני כבר אסתדר כאן. טוב, הרעשנית האחרונה יצאה מהבית. סופה של תקופה. כן, הילדים שלנו מתבגרים. לני? מבטיחה שאלך לבית הספר של הגדולים, רק עוד 5 קפיצות. אוקיי, אני נותן פנקייק בתמורה לנקניק. אנחנו מסכימים לעסקה. מה? אני אגדל אותו כמו שצריך. טוב, אני הולך להוף. לא חשבתי שאשמח כל כך לראות אותך הולך לכיתה של מר בול הופנר. נהדר שחזרת. חיבור, חברים. ממש. חבר'ה, תלמידים גדולים יותר מסתכלים עלינו קצת. אז מה?
קדימה, תמהרו לכיתות, שאני לא אתפוס אתכם מאחרים. אישור מעבר בבקשה. אבל אני... רגע, אני המנהלת. אז את צריכה לדעת טוב יותר מכולם שחייבים אישור מעבר. שלום, כיתה יפהפייה. הן, מה שלומכי האהובה עליי? צ'נדלר, טוב לראות אותך, חבר. התגעגעתי לכל אחד מכם. הכי הרבה אליך, מרבי. כמה נהדר בשבילנו. עכשיו שקט! בהחלט, אבל מר בולופנר, אדוני, יש מצב שתחליש את החימום בבקשה? פשוט די התרגלתי לקור שם. להחליש את החימום? כן, לא אכפת לי. אף אחד מעולם לא ביקש. נו, ביג דיל, אז מה? אתה עדיין אותו לינקולן רעל. אלי ביי, תחזרי אלינו מיד! יודעים מה? נראה לי שיהיה כיף בחטיבת ביניים. בלגות, דחיפות, ריבים, קצת מציק, כך מתרגלים, כמה רעש. רעש! צעקות וחיבוקים, זה בית הרעש שנים, כמה רעש. כל יום עשר מלחמות, חיכוכים וטעויות, וחיכוכים.